שלום, כאן חנוך מסור, לימודי צור גרפי, לימודים אונליין, בהדרכה אישית ופרטית, אחד על אחד, עם מורים אונליין מהבית. מה שבעצם אני הולך לעשות איתכם היום, זה אתכם טריק קטן של תמונה עם נקודות ודברים יפים ופטרנים, וממש ממש ממש נעשה לנו המון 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 דברים יפים. אז איך בעצם אני רוצה להתחיל לעצב? אני בא לפה לשכבה הזאת ואני מעלה אותה. יש לכם כאן פקודה שנקראת פילטר, ויש לכם פה כל מיני פילטרים שאתם רק רוצים, יש לכם פה נויז, יש לכם פה גלרי, בלר, ממש ממש דברים מאוד מאוד חמודים. הקולור הלפטון נמצאנו בפיקסילייט, אני אעבור לכאן, וכאן אם אני אומר נגיד 35, הוא מביא לכם נקודות מאוד גדולות. אז בואו ניתן כאן איזשהו ערך של 25 בכולם, אתם יכולים לעשות גם קופי פייסט, ממש נתון טכני. ואז אנחנו נקבל בעצם את האפקט הבא. הוא עשה לנו נקודות ממש ממש קטנות, חלקם גדולות, חלקם גדולות יותר. אז 25 נראה לי שזה אחלה ערך. אז בואו נמשיך מפה, ובעצם מה שאני קורא שהתמונה עדיין, אנחנו לא רואים את השכבה מתחת, יש לנו פה כל מיני חלקים לבנים. מה שאני אעשה, אני אלך כאן לאימג', אני אלך כאן לאג'אסמנט, ואני אבקש בו כאן אפקט של אך ורק שחור לבן, שזה בעצם הרשולד. יבוא לפה ואני בעצם יאפס אותו למצב של שחור לבן נטו. פה אתם קובעים כמה שחור וכמה לבן יהיה לכם בתמונה. בואו נגיד לו, ניתן לו משהו, איזשהו ערך באמצע, תשחקו עם זה, יקרה לקבל את הרעיון הזה. עדיין אנחנו רואים שיש לנו לבן כאן בתמונה, אני לא צריך את הלבן, אני צריך בעצם להימנע ממנו. יש לכם כאן כלי, זה 1, 2, 3, 4, Magic Wands. הוא בעצם, אם תקליקו רק על הלבן, הוא יבחר לכם רק את הלבן. נתתי לו קוטרול די כדי לבטל אותו, ואם תקליקו אך ורק על הצבע השחור, אז הוא בוחר לכם רק לצבע השחור. אבל מה שאני בעצם אעשה, אני אבטל פה את הקונטיג'וס, שיבחר לי את כל הלבן שיש בתמונה, ולאחר מכן אני אעשה לו כאן דליט. אז אני כבר התקדמתי, קוטרול די עשיתי וקוטרול אפס כדי לראות את הכל. אני אסתיר פה את סולו כרגע שלא יהיו בעיות. ועכשיו מה שאני בעצם רוצה לעשות זה לבחור כאן את כל תוכן של העיגולים השחורים, אפשר לעשות זה עם המג'יק, אני אוהב לבוא לאזור הזה, לחוץ קוטרול פה, קוטרול המקלדת שלי לחוץ, אני מקליק והוא בחר לי את הכל. מה שנשאר לי עכשיו זה לצבע בפאטרן או בכל מיני דברים שהכנתי קודם, יש לי כאן אדיט ויש לי כאן פיל, אני יכול לבחור כאן את הפאטרן הזה או את הפאטרן הזה או מיליון דוגמאות שיש לכם פה, נגיד את הירוק הזה, והוא בעצם נתן לי את הדבר הזה. אני יכול להעלות כאן את השכבה הלבן, וזה בעצם מה שאנחנו קיבלנו. אפשר כמובן לתת ערכים יותר גדולים מ-25 מה שאני נתתי שם, אפשר לעשות עם זה מיליון ואחד אלף דוגמאות, ואפשר בכלל לבוא ולפתוח לכם ריבוע שחור מתחת להכל, כדי להעצים את זה. אני אוהב את הצבע השחור בגרפיקה, אעשה לו כאן edit ו-fill, ואני אעשה לו כאן black, נגיד לו כאן OK, קליק בחוץ כדי לבטל את הבחירה וישים אותו כאן מתחת. אנחנו בעצם קיבלנו את הדבר הזה. כמובן שאם אתם רוצים אפקט אחר ולא את הירוק מה שבחרתי, אפשר קוטרול שוב פעם על הבחירה, אדיט ופיל, בואו נבחר לו פאטרן אחר, בואו ניתן לו כאן פאטרן, ואני אבוא לכאן ונבחר לו נגיד הצבע הזה, פאטרן הזה שיצרתי, וקיבלנו את האפקט הזה. כמובן שאפשר לחתוך את זה ולעשות עם זה מיליון ואחד אלף דוגמאות. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, להתראות, ביי ביי, סולו מלימודי צור גרפי אונליין. שלום, כאן חנוך מסולו לימודי צור גרפי, לימודים אונליין, אחד על אחד מהדרכה אישית ופרטית. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן היום זה ללמד אתכם איך לבצע מסכה בצורה פשוטה. אולם המסכות הוא אולם מאוד מאוד גדול, אני אלמד אתכם את הטיפים, הטריקים הכי פשוטים, ותהנו. אז בואו נראה, יש לי כאן איזושהי תמונה שהבאתי קודם, בתוך הפוטושופ מסכות, זה סרטון שיותר מתאים ומתקדמים פחות לאנשים שלא יודעים מה זה שכבות. אז אלה שלא מבינים מה זה שכבות, כדאי לכם לצפות בסרטונים מה זה שכבות. אז יש לנו פה כמה בעצם אופציות להכין מסכה. שלב ראשון אני עומד על התמונה, על השכבה של התמונה, אני יכול לדעת את זה על ידי הקלקה על העין, ואני אבצע לי כאן איזשהו עיגול, אך ורק על הקטע שאני רוצה שבעצם יישאר. לאחר מכן אני בא לפה, אתם רואים כאן באייקון זה 1, 2, 3, 4, אייקון 50 מצד ימין בחלון השכבות, תקליקו עליו וישירות הוא יתחום לכם את מה? את התמונה. אם אני בעצם לא רוצה את המסכה, אני יכול לעבוד על
שכבה שלי שוב, ולגעת במסכה ולזרוק אותה לפח. כאן הוא ישאל אותי כאן שתי שאלות. האם אתה רוצה לאשר את המסכה? אם אני אומר לו apply, בעצם אני מאשר את החיתוך על המסכה. אני אעשה כאן כותור לזה. אם אני אומר לו כאן delete, אני בעצם אומר לפוטושופ, פוטושופ, אני רוצה את מה שהיה קודם, אני לא סגור על זה. זה לא delete, אז הוא מחזיר לי את מה שהיה קודם. שוב פעם, אני יכול לבוא גם עם כלים אחרים, כמו נגיד לס או פוליגן או מגנטיק, אני יכול לבוא לבחור את האזור שלי, האזור הזה. אני אעשה לו גם כאן איזשהו פדר קטן, מכה שמני עשיתי לו בפדר. אתן לו פדר שאולי 98, ואני אעשה לו ישר מסכה. אז הוא חתך לי בעצם את האזור הזה עם מסכה. אם אנחנו לא רוצים את המסכה הזאת, פשוט אני שם אותה בפח, ואני יכול לחזור שוב פעם למה שהיה קודם. אפשר לעשות עם זה מיליון טריקים, מיליון דברים, אפשר בכלל לשלב עם זה כמה תמונות ביחד. יש לי פה איזושהי תמונה, בואו ניקח גם את התמונה הקטנה שלנו, וגם אותה אנחנו נגדיל. נעשה כאן קוטרול T, נגדיל אותה על כל האזור, הוא לא מגיב לי, הנה שנייה הוא מגיב. נגדיל אותה עם שיפט ועד שזה יהיה לי פרופורציונלי, ואני אבוא ואני אעשה לי כאן איזשהו חיתוך, אך ורק את האזור הזה אני בעצם רוצה, נעשה לו מכה שמני ואני אעשה לו קצת פדר, אולי פדר של 190 יותר גדול, ואז אני אפעיל עליו ישירות מסכה, ואז הוא שילב לי בעצם בין שני התמונות. אם אני לא מרוצה, תמיד אני יכול להחזיר את זה ולזרוק את זה לפח את המסכה. שימו לב כשאתם עובדים פה, לא להיות לחוצים על התמונה, אלא להיות לחוצים על המסכה, היא בעצם אמורה להיזרק לפח. יכול לבוא לפה לעשות איזשהו אפקט אחר. לדוגמה, אני יכול לבוא לכאן, לתחום עם ריבוע אך ורק את האזור הזה. אני אעשה לו גם פדר על ידי מכה שימני ופדר, 190 שיהיה, ואז אני אפעיל עליו שוב פעם מסכה, אז הוא שילב את התמונה עם איזושהי מסגרת. טריק מאוד מאוד חשוב בעיצוב גרפי. אז זהו. עד כאן מחנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי לימודים אונליין, בקרו אותנו באתר, אולי תלמדו לכם פוטושופ אונליין בצורה מקצועית אחד על אחד מהבית, מהדרכה אישית ופרטית, והכי חשוב ליהנות ממה שעושים. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. להתראות.